בפרשת ויגש אנחנו לומדים שיעקב יורד למצרים. וישא ישראל וכל אשר לו ויבוא באר שבע. ויזבח זבחים לאלוקי אביו יצחק. כל המפרשים התקשו. למה פתאום הוא עוצר כאן בדרך, בדרך למצרים, ומקריב קורבנות? מה זה, הם לא חג, לא מועד, לא סיבה מסוימת, על שום מה. במדרש רבה, אנחנו מוצאים כאן כמה תשובות. בר כפרה, מסופר כאן שהם נתנו פירוש. ריש לקיש אמר, על ברית שבטים הקריב. מילים סתומות. על ברית שבטים הקריב. הסיבות שהוא הקריב כאן, על ברית השבטים. מה זה המושג הזה? המושג הזה מופיע בכמה וכמה מקומות. אבל כאן זה מוזכר פעם ראשונה. אומר כאן רש"י, יש גם על מדרש רבה פירוש רש"י. על ברית שבטים הקריב, כלומר הקריב קורבן לקדוש ברוך הוא, על אותה הבטחה שהבטיח הקדוש ברוך הוא לשבטים. כלומר ברית כרותה עמהם שלא יכרת זרם לעולם. יעקב הרי לא רצה לרדת למצרים. יעקב פחד לרדת למצרים. והיא אומר, אנוכי האל אלוהי אביך, אל תראה מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. אנוכי ירד עמך מצרימה, אנוכי יעלך גם עלו, ויוסף ישית ידו על עיניך. הקדוש ברוך הוא נותן לו הבטחה. ואמרו חז"ל, מה זה אל תירא? אין אומרים אל תירא, אלא למי שירא. יעקב פחד לרדת. מי יודע מה יהיה עתיד. אחרי שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו הבטחה על בית השבטים, הוא יורד. ועל זה אומר כאן רש"י, הוא מקריב קורבן. וכן הוא אומר, וזכרתי להם ברית ראשונים. מה זה ברית ראשונים? כך אומר הנביא. וזכרתי להם ברית ראשונים. הוא מפרש בתורת כהנים, אלו השבטים. וכיוון שראה יעקב, שהיו השבטים שלמים, הקריב עליהם קורבן, כדי שיתקיים הברית לאלוקי אביו יצחק. אם כן, אנחנו רואים כאן איזשהו חידוש. חידוש. וככה מוסבר גם ביתר המפרשים כאן על המדרש. שיש מושג שנקרא ברית שבטים. מה זה אומר? אנחנו יודעים שיש שלושת האבות. אברהם, יצחק ויעקב. אבל כאן אנחנו לומדים עוד ערך גדול. עוד ערך גדול. שהקדוש ברוך הוא קראת עם אבותינו ברית גם, ש-12 השבטים לא יכלו לעולם ועד. לנצח. יעקב פחד. יעקב ידע שהוא צריך להביא לעולם 12 שבטים, כמו שהתבהר. אבל האם הם התקיימו תמיד? כי שולחים לאותו מקום קשה, מצרים, יש לו פחד. עולם של טומאה, עולם של עבודה זרה, עולם של כל התועבות. האם באמת הם הצליחו להחזיק מעמד שם? האם באמת תישאר להם נצחיות? פחד.
באחד מוצדק. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לו הבטחה מיוחדת, ברית שבטים. וכאן אנחנו צריכים להבין קצת את המספר הזה, 12, למה זה כל כך חשוב. גם שהדבר נאמר ליעקב, וכמו שראינו, ששם 12 אבנים תחת מרשותיו, ואמר עם 12 אבנים מתאחדות, אני מצליח, אם לא, לא, וכן הלאה. ברבנו בחיה, מפירושו לפרשת אמור, פרק כ"ד ויקרא, פסוק ז'. שם אחרי כל פרשת המועדים, התורה מבארת את עניין לחם הפנים, מה זה הלחם הפנים? בתוך בית המקדש, בתוך המשכן, היה שולחן. על השולחן היו 12 לחמים. 12. למה דווקא 12? אומר רבנו בחיה, כי היו 12 חלות מסודרות על השולחן, ומשם הברכה באה. היא נגד 12 מלאכים. מה זה 12 מלאכים? כתוב שיש 12 מלאכים שמסובבים את כיסא הכבוד. הסובבים את כיסא כבודו ונקראים ארבע מחנות שכינה, שמשם העולם מתברך לארבע רוחותיו, והם עומדים שלוש לכל רוח. כעניין ארבע דגלים של מדבר, שגם היו 12 שבטים מסביב למשכן, וכל צד שלושה, ביחד 12. וכנגדם בכיסא שלמה 12 אריות. והיו ב-12 חלות אלה 24 מסכונים, התעורר לזה. התעורר לזה. מה זה התעורר לזה? שזה כנגד 12 השבטים. כלומר, המספר 12, יש בו עניין מיוחד. ומבואר בעוד ספרים, פעם התייחסנו לזה בעריכות, זה כנגד 12 מזלות בשמיים. 12 מזלות בשמיים. כלומר, השלמות של הכלל ישראל, היא חייבת להיות תחת המספר 12. ולכן גם 12 פעם מוזכרת בתורה שמירת שבת. 12. יעקב חרד לזה. ולכן הוא אמר בהתחלה, אם האבנים לא מתאחדות 12 אבנים, אז אני לא אצליח בתפקיד ולא אצליח להעמיד 12 שבטים. ואז אני לא אצליח בייעוד שלי בעולם להעמיד אומה שלמה. ואם אתם תראו במוסף של ראש חודש בשבת, יש למטה איזה דבר כזה, אני לא מבין בזה, אבל שם כתוב ש... על פי הקבלה יש לשם י' כ' ו' כ' קוראים זה 12 צירופי הוויה. תראו כל מיני אותיות. שמשם נובע כל העניין של ה-12. וכך מבואר שזה כנגד 12 אלכסונים. זאת אומרת, כל בית יש לו 12 צלעות. תקלו לבקשה ותקרא. ימין, שמאל, קדימה, אחורה, מזרח, מערב, צפון, דרום. על הבסיס, ברצפה תראו אותו דבר. צפון, דרום, מזרח, מערב. יש ארבע פינות שמחברות את שני הבסיסים האלה. אתה תקרא, אם כן, זה עוד ארבע, זה 12. כלומר, בניית חלל כלשהו, זה 12 צלעות, שבספרים זה נקרא אלכסונים. אנחנו בשפה שלנו קוראים לזה זוויות, תלעות, איך שיקרא לזה, של קוביה. זה של כל העולם. לעולם, כתוב בספרים, יש דבר כזה. ומשם כל הבריאה של העולם. וכשהיא משתלשלת עד למטה, העמודים של העולם זה 12 שבטים, שעליהם העולם עומד. בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראים ראשית. כלומר, כלל ישראל, כנסת ישראל,
הם אותם 12 שבטים. שבטים שמעידים על אלוקותו בבריאה, על שלמות הבריאה. זה נקרא ברית שבטים. הקדוש ברוך הוא קראת ברית, והברית הזאת היא ברית ישראל לברית התורה. והיא עוברת את השבטים. לכן אתם למדתם בגמרא בבא בתרא, גמירי דלא קל ישיבתא. גמירי זה פירושה שלנו תורה שבעל פה, הלכה למשה מסיני. גמירי, דלא קל ישיבתא. כלומר, יכול להיות שהוא שמדות, חורבנות, שעות. והנביא מדבר בשפה מאוד קיצונית. הנביא אומר, ועוד בא מהסירייה ושב הביתה לבאר. יכול להיות שישאר מכל הכלל ישראל רק עשירית לפני הגאולה. ולמרות זאת, אם יחטאו, עוד פעם תהיה שואה. אבל בתוך הדבר, מכל שבט לפחות יישאר חוטר אחד. איש אחד שממנו יוכל לשבת להיבנות מחדש. גמירי דלוקה לשבטה. עד כדי כך, אני לא יכול למועד שמסיני, שהקדוש הוא שומר בכל ההיסטוריה, שמכל שבט יישאר לאחד, כי אם לא יישאר זה חורבן העולם. כמו שאם אנחנו ננסה להוריד עמוד תמך, קיר תמך, כל הבניין קורס, זה נקרא עמודי תמך. העמודים של הבריאה זה כלל ישראל. הכלל ישראל יש 12 שבטים, הלחסונים. יעקב אבינו שיורד, מזה הוא פוחד. אומרה שברית השבטים רק אחרי שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו. אנוכי ארד עמך. אתה זוכה להשגחה צמודה. אתה זוכה לשמירה צמודה. לא ינום ולא ישן שומר ישראל. הקדוש ברוך הוא מבטיח, כל השבטים יחזרו למקומם. כל השבטים יחזרו למקומם. רק אז הוא הולך. רק אז הוא הולך, עד אז הוא מודאג, ועל זה הוא עושה קורבן. כשאנחנו נתבונן בדברים האלה, נראה קצת באור אחר את כל המציאות של עם ישראל ב-3,300 שנה מיציאת מצרים, או אם נלך אחורה, 3,700 שנה מאברהם אבינו, רצף. רצף ששומר על אותה מסגרת. נכון, בימינו אנחנו לא יודעים שבטים. בקושי, בקושי יודעים מי כהן ומי לוי. בקושי. כי גם זה לא בדיוק בטוח. אליהו הנביא שיבוא, זה כתוב בגמרא, אחד הדברים זה יהיה לבוא וללבן כל בן אדם מאיפה שהוא נמצא, באיזה שבט. הוא יבוא ולבן מאיזה שבט הוא נמצא. אנחנו לא יודעים. אבל אנחנו חוזרים לאותה נקודה של אמונה, לאותה נקודה של הבטחה. אנחנו אומרים בתהילים, חוזרים ומזכירים את זה פסוקי דזמרה. כי לא יטוש השם את עמו, ונחלתו לא יעזוב. כי לא יטוש השם את עמו, ונחלתו לא יעזוב. הקדוש ברוך הוא שומר את עם ישראל בכל המצבים שהם. גם ביותם אנחנו קוראים בתורה, ביותם בארץ אויביהם, לא מאסתים לכל אותם. גם כשיהיו במקומות הכי קשים, הכי מסוכנים, ארצות אויביהם, שכמו שאומרים בהגדה של פסח, בכל דור קמים לכל אותנו, לא מאסתים, אני שומר עליהם, לכל אותם. וזה לא סתם בגדול, כאן יורדים לנקודה יותר עמוקה. זה מה שלמדנו בבא בתרא. שהשמירה יורדת עד לרמה של מיון פנימי, מיון. מיון של שבטים, עדות ליעקב. השבטים שהקדוש ברוך הוא בנה בישראל, הם לא עניין מקרי. כל שבט יש לו מטרה. כמו שבכל בניין, אם תביאו מהנדס,
הוא יסביר לכם למה כאן יש עמוד, ולמה שם, ולמה אחד באמצע, ולמה הקיר תמך. כלומר, בלי אותם עמודים, הבניין יקרוס. וכבר קרה לצערנו כאן בירושלים פעם, שבאיזה אולם אירועים, בעל האולם רצה לעשות מה שעשה, להגדיל את האפשרויות בעולם, והוא חתך עמודי תמך, חתך קירות תמך. ומתי זה נודע? כשהתקרה קרסה ונהרגו איזה 20 איש ונפצעו מי יודע כמה, באמצע האירוע. אז כשעשו אחרי זה ועדת חקירה, איך זה קרה? אז יברר שהוא חתך קירות. חתך קירות, חתך עמודים. אף אחד לא בא לבדוק את זה. רק אחרי אסון זה יתברר. ככה גם כאן. העולם יש לו עמודי תמך. הקוסמוס כולו, הקוסמוס כולו, על מה הוא קיים? בשביל ישראל שנקראו ראשית, בראשית ברא אלוקים. זאת אומרת, הכלל ישראל יש לו תפקיד בבריאה. זה אתה בחרתנו מכל העמים. ומכאן נבין, עמודי התמך בכל בניין, עמודי התמך הם מחום אחר לגמרי. הם לא מבלוקים, הם מבטון. ואל תחשבו שהבטון מחזיק את הבניין. פעם תמיד חשבתי שמי שמחזיק את הבניין זה הבטון. עד שבא איזה מהנדס צריך להסביר לי שלך טעות. הבניין עומד על הברזלים שבתוך העמוד. הבטון רק שומר את הברזלים שלא יתעקמו. אז מלא ברזל, אם תראו פעם, הנה כאן בונים בניין בסמוך, מחר תסתכלו. אני עמדתי יום אחד והסתכלתי, איך עושים את זה. בקומה השנייה עמודים בדיוק על הברזלים של הקומה הראשונה. הכל כאילו המשך אחד. ועל זה זה עומד, אם לא זה יקרוס. הבטון רק שומר להם את הפיגורה. ככה גם בעולם הרוחני. כתוב בכל הספרים. אם אנחנו רוצים להבין את העולם הרוחני, וזה קשה מאוד. קשה מאוד. אנחנו צריכים להסתכל בעולם הגשמי. מלכות הדרכיה כמלכות הדערה. הכללים שחלים בעולם הפיזיקלי, הם תקפים גם בעולם הרוחני. יש שם אי אפשר לראות. ומכאן נבין, גם הבטון ששמים בתוך העמודים, הוא משתנה ממקום למקום. כמה שבניין יותר גבוה, כמה שהלחץ יותר גבוה, זה בטון יותר חזק. וגם תעמדו ותראו בחוץ. יש ברזלים יותר דקים, יותר רבים, יותר רבים, יותר רבים. זה לא סתם. זה לא סתם. השאלה באיזה לחץ הוא צריך לעמוד. העמוד. וכדומה. אם כן, גם הבטון משתנה. קוראים לזה בטון 200, 300, 400. של מגדלים גדולים עושים 800. וכל זה המשל, והנמשל זה אנחנו. זה המשל זה אנחנו. אבל כל אחד ישאל שאלה, ודאי שאלו אתכם, ואם לא שאלתם את עצמכם, למה יהודי צריך לקיים 613 מצוות? וגוי מספיק לו 1%, 7. 7 מצוות, ואפילו לא מצוות עשה 1. 7 מצוות לא תעשה. למה לא מספיק שגם אנחנו נעשה אותו מספר? ואז אני אתן לכם את התשובה. שידעו גם לעצמכם וגם לענות. למה הקיר מספיק אותו בלוק? ואתם ראיתם בלוק, כולו חלולים חלולים, נקבים נקבים. חורים באמצע, אין לו ברזלים. ועמודים, זה, בטון זה הרבה יותר כסף. וזה לא רק בטון, זה ברזלים. למה? ותעמדו, תתבוננו על ידי בניין רב קומות, מגדל מה שקוראים. ותראו איזה ברזל נותנים שם, ואיזה צפיפות בתוך העמוד. התשובה, מה הוא צריך להחזיק? הגוי צריך להחזיק את עצמו, זה הכל. תהיה בן אדם, אל תהיה חיה. לזה מספיק כמה ברזלים דקים. 7 מצוות, מספיק לו. זה מה שהוא עומד עליו.
כל גוי צריך לדאוג שהוא יהיה בן אדם, אז הכל יהיה בסדר. אל תהיה חיה. את הדרגה יותר גבוהה, אתה מדבר על הצלם אלוקים, גם גוי זה צלם אלוקים. שפיק קצת ברזל. יהודי צריך להחזיק את העולם. יהודי צריך להחזיק כל העולם. בראשית ברא אלוקים בשביל ישראל שנקראו ראשית. אז תבינו כמה ברזלים צריך לשים בפנים. באיזה אובי כל ברזל. מי שלא יודע, אסתכל מחר יצא בעניין על ידינו ויראה מה עושים שם. איזה אובי. העולם עומד עלינו. זה 12 השבטים. 12 הזוויות של מסגרת הקובייה. הקונסטרוקציה של הבריאה. כנגד 12 מזלות בשמיים שאפשר לראות אותם גם בעיניים. מציאות אחרת. ומכאן אותה נצחיות. מפני שאם זה לא יקיים בעם ישראל, העולם יקרוס, לא האדם. לא העם, העולם. כל העולם. צריך להבין שישראל זאת מציאות אחרת. ומכאן תבינו. כל גוי יכול להתחתן עם כל גוי. יש 70 אומות, אחרי המבול היו 70 אומות. 70. עכשיו התבלבלו כולם, לא עכשיו. סנחריב בלבל את כל האומות, כתוב בגמרא. כי הוא עשה מדינות של טרנספר. הוא הביא את היהודים, מי יודע, מזרח אסיה, מי יודע לאיפה. הביא את הקוטים משם לכאן. וככה הוא עושה את כל העולם לעיסה בלולה, כמו בבלנדר. אבל לא משנה, בתיאוריה נמצאים. למה כל אחד יכול להתחתן עם כל אחד? ורק היהודי מותר להתחתן רק עם יהודי. מה ההבדל? התשובה מאוד פשוטה. נתתי לכם אותה. ברזל זה ברזל. אתה יכול להלחים ברזל עם נחושת? אי אפשר. אפשר להלחים נחושת לנחושת. זהב לזהב. כסף לכסף, ברזל לברזל. אי אפשר להלחים מין אחד של מתכת עם מין אחר. מציאות. לבטון יש כללים. אתה יכול לקחת מלט ולערבב אותו עם מים, ככה נהיה בטון. מה יהיה אם תיקח את המלט, תערבב אותו עם שמן. הוא הרבה יותר כסף, עולה פי 100, אני יודע פי כמה. לכאורה יהיה בטון דלוקס. דלוקס, קח את השמן, עוד שמן זית תיקח, וואה. אתם יודעים מה יהיה? ככה, מתפורר. עולה בטון. השמן לא מסוגל להדביק את המולקולות של הבטון, רק מים. תיתן לו ככה מכה, הוא נהיה ככה. כלום. כי זה, יש חוקים, לבריאה יש חוקים. ולכן כמה שהדבר הוא יותר עקרוני, הוא יותר פדנטי, הוא יותר מדויק, הוא יותר תובעני. יותר תובעני. על הגוי אין שום לחץ. אין. אז כל אחד יכול להתחתן עם כל אחד. על הכתפיים שלו לא עומד כלום. אבל על הכתפיים שלנו, שכלל ישראל עומד העולם. עומד העולם. זה מציאות. מציאות, יש חוקיות. הרבה זמן נסעתי והייתי מסתכל על הגשרים בדרך, גשרים, עמודים. ותמעתי, איך כזה עמוד יכול להחזיק כזה גשר? ועל הגשר רכבות, מכוניות, מסעיות מלאות בו זמנית. לא עשרות, מאות טונות בו זמנית על הגשר. אך הוא לא נופל. עד שתפסתי, בגלל שעמוד הוא ישר. ישר. אם הוא היה עקום, הוא היה נופל. עוד אחד מהכללים. הישרות. הישרות. עם ישראל יכול להחזיק את הכל רק אם הוא ישר. ולכן כתוב בשאלה הקדוש,
המילה ישראל זה משתי מילים, ישר אל. הם ישרים בקדוש ברוך הוא. ישרים, קו ישר. ולכן כל הבריאה השם מעמיס על הגב שלהם. הם העמוד שעליו עובד. ולכן אמרו חז"ל שאפילו צדיק אחד יוכל להחזיק כל העולם. אחד, שנאמר וצדיק יסוד עולם. צדיק. מה זה צדיק? זה ישר. צדיק זה מלשון צדק. צדק. הבריאה צריכה את ה-12, יעקב פחד. שאני הולך למצרים. עולם מאוד מתוחכם. מתוחכם לרשע. כל העבודות זרות, כל התומות שהיו, היו שם. ברית שבטים. שבטים. עדות לישראל. אני צריך לזה הבטחה מפורשת. ועל זה הקורבן תודה. מה זה קורבן? קורבן זה התקרבות. על זה יעקב מקריב קורבנות תודה לקדוש ברוך הוא שהוא חתם לו אחריות. הקדוש ברוך הוא חתם ליעקב אחריות. אני ארד עמך ואני אעלה. למה? כי לא יטוש השם את עמו. אנוכי אלה, אני אשמור אותך. ולכן כולכם יודעים הרי שיציאת מצרים הייתה לפני הזמן, יציאת מצרים הייתה דחופה. כמו שאתם רואים, אמבולנס נוסע עם סירנה, נוסע ברמזורים אדומים, עולה על מדרכות. כי זה בפנים שלו בן אדם, פיקוח נפש. דקה או יותר או פחות, תלוי איך הוא יחיה. תגיע דקה יותר מוקדם לבית חולים, הוא ינצל. דקה יותר מאוחר, בתקופות. וכשעם ישראל היה על סף התפוררות, כשהוא הוציא אותם מיד מצרים. מהר מאוד. בריצה. בריצה. כי כתוב בספרים הקדושים, היו נשארים עוד קצת, זהו. אל חזור. אל חזור. זאת מכוח ההבטחה שהקדוש הבטיח ליעקב. שהקדוש ברוך הוא עומד איתם, באיקון, מה שנקרא. איקון. מותניכם חפוזים, קדימה, אין זמן אפילו. לא הספיק בצרכם להחמיץ. מה קרה? מה קרה? עוד 5 דקות. לא, אפילו לא דקה. עד 18 דקות, הישה לא מחמיצה. 19, תזרוק אותה בזבל. החמיצה. עם ישראל צריך לצאת מיד, אבל לא דקה יותר מוכן. בואו, הלחם יסתדר, נשים בתנור, אין. למה? כתוב בכתבי אריזה, הגיעו לשער הטומאה 50. ואם נכנסים, זה על חזור. והיות שהקדוש ברוך הוא הבטיח, אנחנו אומרים בהגדה, ברוך שומר הבטחתו לישראל. ברוך שומר הבטחתו, הקדוש ברוך הוא הבטיח ליעקב. אני מוציא אותם. אז בדיוק ברגע הקריטי, דקה לפני שעת האפס, מהר לצאת, מהר. מאיפה הכל מכוח ההבטחה הזאת אל הפרשה? הירידה למצרים לא הייתה דבר קל. הייתה להיכנס לתוך אקספרימנט, ניסוי. התפקיד שלי למעשה היה לתקן את מצרים, כמו שבואר בספרים. להילחם בתומה. להילחם בתומה. איך הלשון הצבאית? לחתור למגע. לחתור למגע עם האויב. לחסל אותו במעוזיו. זה הסגנון של הצבא. אותו דבר. אלה ציוות השם היוצאים מארץ מצרים, אומר הפסוק. עם ישראל הוא צבא של הקדוש ברוך הוא. ואז הקדוש ברוך הוא רואה אותם שם. ולא סתם, מבואר בספרים, מה שאברהם ירד למצרים עם שרה, זה היה הכנה לעם ישראל. מה שקוראים סיירת. לרכך את הטומאה, שיהיה להם יותר קל. ולכן כתוב בשכר, ששרה נשמרה מפרעה, נשמרו בנות ישראל במצרים. בשכר שיוסף נשמר את עצמו, נשמרו כל בחורי ישראל במצרים. כמו שחז"ל אומרים, רק אחד
והוא בן איש מצרי, אישה אחת נפלה, מכל המיליונים שהיו. אבל למרות זאת, אנחנו יודעים, עם ישראל נפל, כמו שכתוב בנביא יחזקאל. פסיקו לעשות ברית מילה, פסיקו להאמין באלוקים, עוד מעט נעלמים לגמרי. כמו שחז"ל אומרים, בזכות שלושה דברים, לא שינו את לבושם, לא שינו את שמם, כלומר כמה סממנים לאומיים חיצוניים, אבל לא אמונתיים, פנימיים, רוחניים. מכאן אותה שאלה, בשביל מה צריך את עם ישראל? לכן תבדקו, ואני בדקתי את זה, עם חכמים ונבונים, עם פרופסורים ואני יודע מה. בדקתי להם שאלה פשוטה. בשביל מה צריך את עם ישראל בעולם? עם ישראל מפוזר בין העמים, בזכות מה באתם לפני 100 שנה ציונות, ואמרתם שעם ישראל צריך ארץ. למה לא טוב לא מפוזר בכל העולם? למה? לא ארץ ולא עם ולא שפה ולא כלום. הם לא יודעים. אם אתם לא יודעים, אז בזכות מה גירשתם את הערבים מכאן? אז אותם אנשים באמת בעלי מצפון אמיתי, הם טוענים שצריכים להחזיר את הערבים. אין לנו שום זכות שגירשנו אותם מכל הכפרים שלהם. 80% מהקיבוצים בנויים על אדמה של ערבים. אז שיפסיקו להתבכיין על ההתנחלויות, וקודם כל יפנו את אוניברסיטת תל אביב. היא בנויה על כפר ערבי, שייח' מוניס. וכן הלאה וכן הלאה. כי כשאתה יודע שאתה עמוד, את העמוד אי אפשר להזיז מכאן. אם תזיז את העמוד, הבניין ייפול, לא העמוד ייפול. אז אתה יודע, כמו שכתוב בכל הספרים, בתנ"ך, בראשונים וכוזרי מיקד את זה, שעם ישראל מקומו האמיתי בארץ ישראל, כמו שביאר הרמב"ן בפרשת אחרי מות, שעיקר קיום המצוות בארץ ישראל. כי סולם מוצב ארצה וראשו מגיע שמה מכאן. כאן זה העמוד המרכזי. ולכן אלוקים הבטיח לאברהם את ארץ ישראל וליצחק וליעקב ולנו לדורי דורות. אבל כשאדם לא מאמין בזה, כשאדם לא מבין את זה, אדם חי בכלל בפלנטה אחרת, כמו שהם היום רוצים לעשות כאן. ארץ, לא ארץ של העם היהודי, ארץ מדינת כל תושביה, של הפקיסטני והאפגניסטני והפיליפיני ומי עוד הם מביאים לכאן. כשהם רוצים ליצור כאן מדינה כזאת, הם איבדו את הזכות שלהם לתבוע אותה. איבדו. איבדו את הזכות לא לתת לפליטים לחזור. אחד הוויכוחים העקרוניים ב-70 שנות המדינה, הערבים טובים שכל הפליטים יחזרו לכאן. לכן הם שירים אותם מחנות פליטים עד עכשיו. שוב לנו, נתן את התשובה רש"י בפסוק הראשון של בראשית. כוח מעשה וגיד לעמו, לתת לך להאמין. שארץ ישראל היא של עם ישראל. למה? כי התפקיד מחייב, מה שנקרא. התפקיד שאנחנו עמודי העולם, עמודי העולם, מחייב אותנו לעמוד כאן. כמו שעמוד הזה חייב לעמוד כאן. אם מישהו ירצה להזיז את העמוד קצת ימינה או שמאלה, הוא גומר את הבניין. הוא יכול לעמוד רק מעל העמוד הקודם. לא אחרת. יהודי אסור לו להתחתן עם שום עם, הוא חייב לעמוד על העמוד הקודם. אני עומד על אבא שלי ואימא שלי, והם עמדו על אבא שלהם ואימא שלהם, ככה כל אחד על הכתפיים של השני עד אברהם אבינו. כולנו עומדים על אברהם אבינו ושרה אמנו, כי אנחנו מחזיקים את העולם על הכתפיים. אם באחד מקומות ירד עמוד, כל הבניין קורס. רגע, אבל לא מספיק 30 קומות יש עמודים, יש כמה קומות נוריד את העמודים. כל הכוח של העמוד בקומה 28 או 35, בגלל שהוא עומד על היסוד של תת-קרקעי. של עמוד על עמוד על עמוד.
זה מה שיעקב פחד. ברית השבטים. אני יכול לקחת, להוריד אותם, כשהוא אמר לו, אני חותם לך ערבות. אני עולה איתך. ולכן הקדוש ברוך הוא עשה את מה שקוראים היום, חילוץ. לפני כמה זמן איזו יחידה של צה"ל נכנסה לשטח אויב ונכשלה, תרגיל נכשל. ועמדו לחסל את כולם, בקלות. הצבא הפך את העולם. הפציצו כמעט הרסו את כל רצועת עזה לתת מחסה אש כדי לחלץ אותם. חלץ אותם. בדיוק מלכות הדרקיה כמלכות הדר. בזמן יציאת מצרים עמדו לקרוס, להתאמן, נכנסים שעה 50 אין מוצא. הקדוש ברוך הוא הפך כל העולם, דן, צריגי, כנים, הכל. מכת בכורות. למה? קוראים לזה מטריה אווירית. יש לחלץ את עם ישראל. למה? כי הוא הבטיח ליעקב. הקורבנות, אומר המדרש כאן, הקורבנות שיעקב הקריב לפני יציאתו למצרים, היו תודה לאלוקים שהבטיח לו את הדבר הזה. את מה הבטיח לו, אומר רש"י, במדרש? ברית שבטים. ברית שבטים. אז כשאנחנו נמצאים כאן, כאן, חזרנו, ברוך השם, לארץ ישראל, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו אמנם לא יודעים היום איזה שבטים, אבל זאת האמונה. אמונה זה רק דבר שאתה לא רואה. אתה מאמין. אם אתה רואה, זה לא אמונה, זה ידיעה. ידיעה. ידיעה כתוב ברמב״ם, בהלכה א' פרק א' מסודי התורה, הלכה הראשונה של הרמב״ם, לידע שיש בורא. לא כתוב להאמין. כי כשיש בורא אתה רואה. שמיים מספרים כבוד אל, מעשה אדם מגיד הרתיעה. לא צריך להאמין בזה, רואים את זה. אבל יתר הדברים זה אמונה. שם עמד הר סיני, שיש עולם הבא, כל הדברים זה אמונה. אמונה. לידע. שיש לה בתוכנו 12 שבטים זה אמונה. אמונה על סמך שכתוב מסכת בבא בתרא, גמירי דלא קל ישיפתא. מאיפה שלו גמירי זה לאכל משה מסיני. והכל זה מכוח ברית השבטים. זאת האמונה שאנחנו צריכים לחזק. אלה מהדברים שאנחנו צריכים להבין. כשאני אומר להאמין זה לא לדעת, לידע זה רק שיש בורא לעולם, כל השאר זה אמונה. לא אמרתי שלהאמין זה לא להבין, שלא תהיה טעות. להבין ולהאמין. להאמין ולהבין. כל יסודות האמונה אפשר להבין. ועדיין זה נשאר אמונה. כי הבנה היא דבר שכלי. וידיעה זה דבר גשמי שאתה רואה בעיניים. ואז אנחנו מסתכלים לאורך ההיסטוריה ורואים שמתקיים ברוך שומר הבטחתו לישראל, כמו שאומרים בהגדה של פסח. הקדוש ברוך הוא שומר וישמור לנצח נצחים את ברית השבטים שהוא הבטיח ליעקב. ונזכה בעזרת השם במהרה, שיבוא אליהו וייתן לכל אחד ישר תג, אתה שבט ראובן, אתה שבט שמעון לוי, ואז תבוא הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.